מוטו שלנו להיום, דרך יעילה ליצור קשר עם האחר היא בעזרת השם. שמו של אדם, כבודו. שמו של אדם הוא הצליל המתוק ביותר שהאוזן שלנו קולטת. הוא קוד חיבור רב עוצמה, הפותח גם את האוזניים וגם את הלב של בן שיחנו למסרים שאנחנו מבקשים להעביר. לכן לפני הכל חשוב להקדיש תשומת לב כדי לזכור את שמו של האחר. אז איך עושים את זה הלכה למעשה? טיפ שלנו להיום הוא עיקרון החזרתיות. אפשר למשל, אחרי שהאחר מציג את עצמו, לחזור על השם ולומר, נעים לי מאוד זוהר ברק, כמה אור יש לך בשם, גם זוהר וגם ברק, ואז לקבל את התשובה המאוד מדליקה, שם משפחתי הקודם היה לפיד. גם כשאני מציגה את עצמי, שושי גל, אני משתמשת בעיקרון החזרתיות. יש עוד טכניקות מועילות רבות כדי ליצור חיבור בעזרת שמות, על דרך חיבור בעזרת אסוציאציות ועוד כלים רבים, מבטיחה לתת לכם אותם בסדנאות, בקורסים ובייעוצים האישיים. להתראות.